Ja, die wil je. אנשים שקיבלו קנסות, אז הם עכשיו באים וטוענים כל מיני טענות, אני בודק אותה, יש פה עורכי דין. חכמינו זכרונם לברכה נתנו פתרון לעולם העסקי. בתוך עמנו אנו יושבים. הם אמרו כזה דבר. במגזר הפרטי, האדם הפרטי הוא כמובן שעד פסח הוא צריך לדאוג לכך שכל הלחם, לחמניות, עוגות וכדומה, שלא יהיו כלל בבית. ומה שנשאר פשוט לבטל. במגזר העסקי, שמאז ומעולם אנחנו יודעים שאנשים יש להם סטוקים, מחסנים, בכמויות עצומות, אפשרו שאת אותו חמץ יימכר לאדם שאינו יהודי. על פי ההלכה, האיסור הוא אך ורק על העם היהודי. 200 סמ"ק, כן? 200 גרית, 200 דובי גרם, 200 גרם. It's a very long and complicated thing, but eventually, once we get close, about a week or two before Pesach, everything is ready and we can work. Then the main work is in the restaurants themselves. There we have to clean the whole restaurant for a whole day.